Yo quiero que el rabino en hebreo. I want for the rabbi in Hebrew. Diga una palabra a su hermano. To say a word to his brother. I say it in Hebrew. It's for him. Daniel Ayakar, קודם כל ישר כוח על הפעילות שלך פה בקרב האנשים היקרים האלה. יש פסוק, שהנביא ישעיה אמר שאלוהים שלח אותו לתת את הבשורה לממלכת יהודה. הוא אמר, השם שלחני ורוחו. ושדיברת פה, אני בדיוק חשבתי על הפסוק הזה. אתה פה בשליחות, אבל זאת לא רק שליחות פיזית של ממשלת ישראל, אתה גם פה בשליחות רוחנית, לתת מסר לאנשים ולהביא מסר חזרה הביתה. אז מי ייתן שהקדוש ברוך הוא ייתן לך מסר ברור לציון, ייתן לך מסר ברור לממשלה פה, ייתן לך מסר ברור לקבינט שלהם, וייתן לך גם מסר ברור לכל האנשים שאתה בא איתם בקשר. אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, תשלח ברכה והצלחה דניאל בן יוסף. לדניאל בן יוסף תן לו ברכה והצלחה בכל מעשה ידיו, לו, למשפחתו, לזמנו פה. וכמו של לעם ישראל יש שעון, אני מאמין שנתת לו את הזמן גם פה, גם לו יש שעון. ואנה תשתמש אבא בזמן הזה בצורה חכמה, בצורה שתביא כבוד לאלוהי ישראל, לעם היהודי, ועם מסר חד וחזק. עוד אבינו חי, עם ישראל חי, תודה לך אבא, תשמור אותו ושמו כמו שכתוב על ידי נביאיך, הוא לא ילך שמאלה, הוא לא ילך ימינה, הוא ימשיך בדרך הישרה, תורת ישראל לא תמוש מפיו. אבא, תיתן לו את האומץ ואת התעוזה של יהושע בן נון, תיתן לו את החוכמה של שלמה המלך, תיתן לו את הענווה של משה רבנו. אבא, תיתן לו את התעוזה של ישעיהו ודניאל ויחזקאל וכל נביאי ישראל. וכמו שכתוב אבא, כמו שכתוב על ידי נביאיך אבא, פתח באדוני בכל לבביך, על בינתך אל תשען, בכל דרכך דהו והוא יישר אורחותיך. אמן ואמן. כן יהי רצון. אמן. אמן. תודה רבה.